חברים, עכשיו אתם הולכים לראות סצנה מטורפת. היי, אתה, נו! מה קורה? אני רק לבל 700, איזה לבל אתה? מקס. יפה, כל הכבוד. צריך משהו? יש לי פרי פה. תודה. כך. תהנה עם הפרי שלך. אתה צריך עזרה? לא, מה זה? יכול תודות. זה הפרי שלך, קלייש. אני אוהב אותו. יופי, שמח לשמוע. צריך עזרה לגריינד? כן. בואי. איפה המשימות? פה. משימות כאן. אוקיי. הראשון. אוקיי. תשאירו אותם על 0 ואני אהרוג אותם. סליחה, יש לי שלי חזק. לא מה זה? זה פרי טוב. זה שבא תלחץ על המסך שלך. הם לא יכולים לגעת בך. אם אתה לוחץ ארוך, הם לא יכולים לגעת בך. יודעים מה? הבנתי עכשיו את הפרי. יופי, יש לי עכשיו הרבה מאסטרי אליו. וואו, מה זה המהלך המטורף הזה? באם. וואו. תודה שעזרת לי. אתה לא יכול לפגוע בי, אתה לא יכול לפגוע בי, אתה לא יכול לפגוע בי, אתה לא יכול לפגוע בי. נמאס לי. היי, עפנו אותה. אבל אתה יכול לעזור לי בבקשה? לבינתיים יש לך צרות תקרא לי. אני אסמס לך. רגע, מה יקרה אם אני לוחץ על המסך? אתה צריך ללחוץ ככה. ללחוץ ארוך? לא, אריאל, אבל שמעתי שאפשר לבנות. כן, אתה עוד לא יכול. איזה מהלך זה? זה, תראה. ככה אתה יכול לבנות. אבל איך אני משנה את זה וואו, זה מאוד מגניב. יאללה. נסיים עם זה. אומי. אוקיי, עוד מישהו אחד אחרון. אוקיי, סיבוב, אבל סיבוב. ובאם! זה אני קורא בומבה. זהו. תודה לך, עליתי עכשיו לבל. טוב, אדוני, אתה יכול לבוא שנייה, לעזור לי? כן, מה אתה צריך? בוא. אני רציתי להגיד לך שעבדתי עליך והיה לי דרגון ופורטל. טוב. אבל מה שרציתי להגיד, בוא. קח שיידו.
שעידו, באמת, אני לא צריך את זה, כבר יש לי אחד. לא, עדיין כך. לא, רציני. בשבילך, באמת, לא צריך, די. יש לי כבר. כך, זה בסדר. זה בסדר. באמת. תודה רבה. עכשיו כאן נגמר הסרטון.